שלום, אני אליהו ברגדה, בן 19 וחצי, מאלעד ליד פתח תקווה. הצטרפתי ליובל אילם במחזור 21 לפני 2.5 שנים. כשהגעתי לכאן שקלתי 140.5 קילו, כיום אני שוקל 85.5 קילו, הורדתי 55 קילו. לא הייתי עושה את זה בלי כל התמיכה האדירה של יובל ושל המרכז ושל קבוצת פתח תקווה ושל עמית גלר. המרכז עזר לי כאילו בהרבה דברים, עשיתי שינוי של 180 מעלות, טרנספורמציה שלמה. אני דניאל כחלון, מפתח תקווה. הגעתי במחזור 2022, עד מחזור 23 הייתי פה, זה שנה. בשנה הורדתי מ-120 קילו ל-78 קילו. זה הגיע על ידי הכושר שנותנים פה, על ידי ההשקעה רבה של 3 פעמים בשבוע להגיע לפה. הם הרבה תמיכה מהחבר'ה שהיה גם מפתח תקווה ואחרי זה גם מהרצליה. הדרכה טובה מאוד ודבר שאסור, פשוט אסור לפספס. אז ככה הגעתי לכאן בכושר 0, לא עשיתי שום דבר, כאילו הייתי רץ 10 מטר והייתי מתעלף, והיום אני רץ ריצות של 10 קילומטר בלי שום בעיה וגם בזמנים טובים. לא מזמן רצתי, יצא לי 44 דקות. שכיבות צמיחה לא הייתי עושה בכלל, היום אני עושה בסביבות ה-70 שכיבות צמיחה, שלא נדבר על כפיפות בטן. שהמשקל הורדת 55 קילוגרם. מעבר לעובדה שהורדת את המשקל האדיר הזה, מה זה עשה לך מבחינת הביטחון העצמי? עצם זה שאני עומד כאן ומדבר מול המצלמה, זה כבר משהו. פעם הייתי ממש ביישן, הייתי בתוך בועה משל עצמי, והיום אני מרגיש כאילו ביטחון לעמוד לפני קהל, לעמוד לפני אנשים, אם זה עם חברים, אם זה עם בנות, אם זה ליזום, אם זה להנהיג. מרגיש שקיבלתי את זה פה במרכז. אני הורדתי 42 קילו. בהתחלה שהגעתי לפה לא הייתי יכול לעשות שכיבת צמיחה אחת, שזה הדבר שהכי בייס אותי. באתי לעשות שכיבת צמיחה, כל החבר'ה שם מפמפמים, 30, 40, אני מנסה פמפם אחד, זה דבר שדי בייס. אחרי כבר 10, 15 ימים התחלתי לפמפם את ה3 שכיבות צמיחה שלי, שזה כבר נרשם משהו אדיר. והיום אני כבר עושה בסביבות ה-90, 100 שכיבות צמיחה. גם כן לא לדבר על ריצה, שלא הצלחתי לרוץ יותר מ-10 מטר, שהיום אני גם כן כמו אליהו פה, יכול לרוץ מרחקים די ארוכים, 10 וקצת יותר אפילו, בזמנים טובים. מה זה עשה לך מבחינת הביטחון העצמי? העלה לי אותו מאוד. בעבר הייתי די סגור בעצמי. אני עצמי ואני. והיום אני פתוח עם החבר'ה, יכול לסמוך על אנשים אחרים, מדבר בחופשיות רבה יותר. זה שינה אותי לגמרי, אני בן אדם חדש לגמרי. איך זה בא לידי ביטוי בצבא? זאת אומרת, מבחינת מיונים, לאן התקבלת? התקבלתי ל-101. בצנחנים? בצנחנים. אתה מרגיש שלפני זה היה לך? לפני זה לא חשבתי על זה כל כך, למרות שידעתי שאני רוצה להגיע לצנחנים, והשאיפה שלי עצמית הייתה להגיע לצנחנים. והשינוי הזה השינוי הזה עזר לי מאוד, זה דבר שדחפתי לשם וידעתי שאני מגיע מוכן איפה שאני הולך. אז הגעתי לכאן באפס כושר. חבר'ה שרואים אותך בעצם, שחושבים שמי שמגיע ליובל אילם זה רק חבר'ה עם כושר גופני נהדר ואין סיכוי למי שבכושר נמוך. מה יש לך לומר? זה גם היה הפחד שלי בהתחלה, כאילו הגעתי לאימון אבל חששתי, הייתי בטוח שיעיפו אותי אחרי אימון אחד כי אני לא בכושר, ווואלה אני מגיע ובאים אליי חבר'ה כאילו סוסים, תופסים אותי, רצים, צורקים לי, אליהו יש לך ריאות מברזל, יש לך ריאות מברזל, ואני כולי כזה איזה ריאות, אני עוד שנייה מת, ועצם התמיכה שלהם ועצם זה שהם סחבו אותי ולא ויתרו לי, זה דבר שהדהים אותי, כי אף פעם לא ראיתי כאלה חבר'ה שבאמת מוכנים לעזור לך, והתמיכה של הקבוצה זה מה שעזר לי. אם לא התמיכה אני לא חושב שהייתי כאן, אם לא הערכים שחדרת להם לא הייתי כאן, אני חושב. כשאני הגעתי גם הייתי עם כושר מאוד נמוך, בהתחלה לא חשבתי על להצטרף, הייתי בטוח כולם כושר C, כולם סוסים שחורים שרצים. שמעתי על אליהו דרך עמית גלר שהיה מאמן בפתח תקווה. הוא אמר לי, תבוא, יש בחור נהדר שגם התחיל במשקל ותראה אותו, תדבר איתו. באמת, אמרתי לעצמי, יאללה, אני אלך, אין מה להפסיד. הלכתי, פגשתי את אליהו.
התרשמתי ממנו מאוד, קיבלתי את הדחיפה החזקה הזאת באימון הראשון עוד כבר, ומאז אני בקשר עם כל החבר'ה משם, לא עם כולם, אבל עם רובם, שחבר'ה שמאוד תמכו ועזרו בקטעים הכי קשים, שזה היה כל החצי שנה הראשונה. ואני בקשר טוב עכשיו עם אליהו ועם אביעד פה, שאנחנו עדיין נפגשים ומדברים כמעט כל יום. יחד הורדתם שניכם במשקל 97 קילו, שזה משקל של בן אדם וחצי, בטח בגיל חבר'ה בני נוער. כל הכבוד לכם ושיהיה המון בהצלחה. שיהיה בהצלחה למחזור 24. תודה רבה.